בת 60 אבל בשבילך החיים רק מתחילים. היא תמיד שומרת על הקצב, מלאת חיים נמרצת, ובשור היא מתרוצצת, עוד פעם קוראת ספרים, נשארת בכל רגע בעונה, גם לנכדים קונה. לבית האגדי, זה התחיל לפני הבאים, אחר כך באו הבנות, החתנים והנכדים. סרט שאף פעם לא מפספסת, זוכרים היום הולדת, ומפיקה ומארגנת את כל האירועים, ובכל בית חופש משפחתי, מתוקתק ואיכותי, הגובים לנכדים, ארוחות וטיולים, כבד אבס חופשי הצמחונית, ושערך אלמונית, ערבית וספרדית, אזורים הגלים. במטבחת אלופה, מכינה שמה תמיד, אחת נשארת רזה ויפה, למרות כל הכועסונים. וזה כוכב נולד צופה בערב, מסטר שף רמזור בלי ערב, שירותי כתיבה לתפארת, עם מילי הפקות, דוד אדירועי ואוריה, נוגה דביר ומאיה, דרור אופיר גלעד וגם, הדרות החמודה, כל החתנים והבנות, אבא שאוהב מאוד, ואחרי אחות 60, אוהבים ומתרגשים. אם הערך עובר לו הזמן, ואת הופכת לתקליט, בת 60 אבל בשבילך, החיים רק מתחילים. אם הערך עובר לו הזמן, ואת הופכת לתקליט, בת 60 אבל בשבילך,